שלום. אז איך אתן נוהגות בליל הסדר? איך הנשים שסביבכן נוהגות? הן מסיבות? הן לא מסיבות? אתן מסיבות? אתן לא מסיבות? ננסה קצת לגעת בהשתלשלות המאוד מעניינת של סוגיית ההסבה אצל נשים. דין ההסבה כמובן באכילת מצה ובשתיית כוסות ביחס לגברים הוא קבוע, הוא ברור, המשנה מזכירה, הגמרא מדברת על זה. ביחס לנשים, הגמרא אומרת, אישה אינה מסיבה, ואם אישה חשובה, היא מסיבה. מכאן אנחנו יוצאות לדרך, זה השלב הראשון. אם ככה, הגמרא מבחינה בין אישה רגילה, ומן הסתם רוב הנשים נכנסו תחת ההגדרה של אישה רגילה, לעומת שאינה מסיבה, לעומת האישה החשובה שהיא מסיבה. מדוע האישה הרגילה אינה מסיבה? אז בזה הראשונים הציעו פרשנויות שונות. פרשנות אחת הציע רשב"ם, והיא מתייחסת דווקא לנשים הנשואות. הוא אומר, מפני אימת בעלה וכפופה לו. כלומר, אישה שהיא נשואה, דווקא אישה הנשואה, לא ראוי שהיא תסב לפני הבעל שלה, יש היררכיה. הבעל הוא הקודקוד, הוא המוביל, לא ראוי שאישה, שאשתו תסב בפניו. באמת משתמע מזה, מאיר הראש, שנשים שאינן נשואות, אין שום בעיה שהן תסבנה. אז זה הסבר אחד, אגב, בעקבות ההסבר הזה, בהרבה מאוד המהדורות של הגמרא, הגרסה היא אישה אצל בעלה אינה צריכה להסב, אבל חדווה היד אנחנו רואים שהגרסה היא אישה אינה צריכה להסב. אז הסבר אחד מתייחס דווקא לסטטוס של האישה כאישה נשואה, שהסטטוס הזה מונע ממנה הסבה. הסבר אחר מובא בשם הר"ן, אבל הוא לא היחיד, גם רבנו מנוח מזכיר את זה. אישה היא נורא עסוקה. היא הולכת, היא מביאה, היא מפנה, היא מגישה, לא תמיד עוזרים לה, לא תמיד היא רוצה שיעזרו לה. איפה יש לה אפשרות להסב? תזכור שהסבה זה לא כמו שעושים היום בחלק מהבתים עם ההישענות הזאת, אלא כמו שעושים בחלק אחר של בתים, אבל עדיין לא כמו שזה היה פעם, כמעט שכיבה עם הרגליים למעלה ושתייה תוך כדי, זו פעולה שדורשת נחת, פניות. לאישה אין את הפניות הזאת כדי, יש פה איזושהי מגבלה טכנית, אבל מספיק מהותית שבעצם מונעת ממנה את ההסבר. הסבר אחר מובא בשם רב החי גאון, הוא אומר, לאו דרכא דנשי למזק. כלומר, זו לא דרך ראויה לנשים לשבת בעצם בפוזיציה הזאת של הסבה ולשתות יין. אז שלושה הסברים לדין של הגמרא, למה נשים אינן מסיבות. אבל הגמרא מציינת שיש נשים שהן יוצאות דופן. נשים שעונות על ההגדרה של אישה חשובה, הן יוצאות מהכלל הזה והן מסיבות. הפרשנות למה אישה חשובה מתכתבת עם הפרשנות בעצם ללמה אישה רגילה לא מסיבה. אז כיוון אחד שעולה בפרשנים, שאישה לא נשואה, או שהיא נשואה, אבל היא בעלת הבית. או יש, רבנו מנוח אומר, היא כוללת כל שפחי אשת חיל, אישה כזאת שבעלה מתפאר בה, כן? גם ארוך השולחן אומר, כן? שבעלה מתפאר בה. אישה כזו מיוחדת שהיא אמנם נשואה, אבל או שהיא לא נשואה, היא עיקר הבית, היא עקרת הבית. זה פירוש אחד. פירוש אחר, זו אישה שלא צריכה להגיש ולפנות, ויש לה, אומר רבנו מנוח, שפחות ועבדים שעושים את כל העבודה, והיא יכולה לשבת בנחת, ואין שום בעיה שהיא תעשה. פרשנות שלישית אומרת שמראש אנחנו מדברים על אישה ממעמד גבוה, שהיא הייתה רגילה גם להסב במהלך כל השנה. ואם ככה, אם היא רגילה להסב במהלך כל השנה, כשהיא אוכלת שוב, כנראה בהתאם לסטטוס שלה, אין שום מגבלה, והיא יכולה גם להסב בליל הסדר. זה הדין של הגמרא, אמרתי, זה פרק א'. פרק ב', אנחנו רוצים לבחון את סוגיית ההסבה של נשים אצל הראשונים. ופה אנחנו רואים שאנחנו מתחלקים לשני ענפים. הענף הספרדי ממשיך את הדין של הגמרא. אנחנו רואים את הריף, אנחנו רואים את הרמב״ם, עד לפסיקה של השולחן ערוך, חוזרים מילה במילה על דברי הגמרא.
אישה אינה מסיבה, ואם אישה חשובה, היא מסיבה. לעומת זאת, בענף האשכנזי, של ראשוני בעלי התוספות כבר, של הראב"ן, ואחר כך זה מפותח קצת יותר בהמשך, יש קביעה שכל הנשים שלנו חשובות. אין פה שינוי ביחס, אין פה המצאה של חידוש של דין ביחס לדברי הגמרא, אבל יש פה חידוש שמפנה את כל הנשים של האפיק לנשים חשובות, ממילא כל הנשים שלנו, באשכנז, חייבות בהסבה. זה מעניין מה קורה באשכנז בתקופה הזאת, נכון? האם חל איזשהו שינוי באמת במציאות, שעל בסיסו נקבעת הקביעה הזאת של בעלי התוספות, שכל הנשים שלנו חשובות הן. באמת יש לנו גם שוטים שמראים גם ביחס לחובות של האישה בבית, מלאכות שהאישה חייבת לעשות לבעלה, שהמציאות היא משתנה, ופעולות כאלו ואחרות, אבל למרות שהן כתובות במשנה שהאישה עושה אותם לבעלה, כבר בתקופה הזאת, אומר המרדכי, הבעל לא יכול לחייב את האישה, כי המציאות היא כבר שאנחנו במעמד אחר. יש לנו גם כל מיני עדויות היסטוריות מהתקופה הזאת של שינוי מעמד הנשים, יוצאות לעבוד, קצת יותר משכילות. אבל נורא מעניין שכשמשה פיינשטיין, בן המאה ה-19, מסביר לנו מה קרה במאה ה-11 באשכנז, הוא לא תולה את זה בשינוי חיצוני. הוא אומר, זה לא שפתאום כל הנשים נהיו באמת חשובות, המעמד השתנה. הוא אומר, היה פה איזשהו שינוי תפיסתי. ומה היה השינוי התפיסתי? הוא אומר שפתאום כולם הבינו שהסיפור של איש ואישה זה לא סיפור היררכי, זה סיפור הרמוני. האיש הבין שהוא לא יכול בלי האישה. האישה הבינה שהיא לא יכולה בלי האיש. בתקופות הקדומות יותר, בדין של הגמרא, היו מעט מאוד זוגות שהבינו את זה. שאצלם באמת האישה הייתה חשובה במובן הזה ההרמוני, ששני בני הזוג צריכים אחד את השני. אחר כך, בתקופת הראשונים באשכנז, הוא אומר, זה כבר היה איזשהו תהליך כללי. אז לא היה פה איזשהו שינוי היסטורי לדעתו, אלא שינוי תפיסתי מבורך הוא כמובן. אז זה פרק ב'. אני מסכמת, באשכנז יש חידוש, כל הנשים נכנסות להפיק של נשים חשובות וצריכות בהסבה, חייבות בהסבה, ואילו בעולם הספרדי ממשיכים עם הדין של הגמרא. במעבר בין תקופת הראשונים לתקופת האחרונים, אז החיבור שנתעכב עליו הוא החיבור של השולחן ערוך. אז שולחן ערוך דברים הוא רבי יוסף קארו, הוא מכיר את פסיקת התוספות. בבית יוסף הוא אומר, הוא מביא את שיטת התוספות, כלומר בית יוסף, הפרשנות שלו על הטור, הוא מביא את שיטת התוספות שכל הנשים שלנו חשובות, כן? אבל עדיין בחיבור ההלכתי שלו בשולחן ערוך הוא קובע, אישה אינה מסיבה, ואם אישה חשובה היא מסיבה. הרי מה האשכנזי מאיר, אנחנו במאה ה-16, כן? הרי מה האשכנזי מאיר מביא דברי התוספות על דברי השולחן ערוך, כל הנשים שלנו חשובות, כן? זו התפיסה ההלכתית שהוא מקבל מראשוני אשכנז, אבל אז הוא מציין עובדה מאוד מאוד חשובה. הוא אומר שהנשים שלנו כאן באשכנז, למרות קביעת בעלי התוספות שכל הנשים שלנו חשובות הן, אינן מסיבות. הוא גם מציע, הוא אומר שלדעתו הסיבה שהן אינן מסיבות זה בגלל דבר כזה ואחר, נשתהר רגע בתיאור של המציאות. ראשוני האשכנז קובעים כל הנשים שלנו חשובות וחייבות בהסבה, אבל הרמ"א כבר מעיד לנו במאה ה-16 שאנשים באשכנז לא נוהגות להסב. בואו נלך לפרק הבא. 200 שנה אחר כך, במאה ה-18. מהמאה ה-18 כל החיבורים הספרדיים המרכזיים קובעים, מציינים את פסיקת התוספות, שכל הנשים שלנו חשובות הן, ולכן הן חייבות בהסבה, ולכן שבעל הבית או האבא יזכיר לנשים ויקפיד ויזכיר להן שצריך לאכול ולשתות בהסבה, ואז הם כותבים, וכן המנהג בין הספרדים. זאת אומרת, במאה ה-18, מה שהחל
אצל ראשוני בעלי התוספות. החידוש הזה שכל הנשים הן חשובות והן חייבות להסב, באיחור של כ-700 שנה, מגיע בעצם לעולם הספרדי, כשבינתיים כבר בערך 200 שנה הוא לא מתקיים בעולם האשכנזי. מה קורה היום? אז בספרי הפסיקה המרכזיים הספרדים אנחנו רואים את המגמה מהמאה ה-18 ממשיכה. שברוב הספרים המרכזיים כתוב שנשים חייבות בהסבה וצריכות להסב. נכון שיש הבדל בדין אם אישה נגיד שכחה ולא הסבה. אז גבר למשל, אם הוא שתה בלי הסבה, אז הוא חוזר ושותה בהסבה, הוא אכל בלי הסבה, צריך לחזור ולאכול בהסבה. אישה, מכיוון שהסבה שלה היא מגיעה מכוח המנהג, היא לא צריכה לחזור ולעשות את זה בהסבה. אבל הדין הבסיסי בענף הספרדי, בספרי הפסיקה המרכזיים, לא בדקתי את כולם, אבל המרכזיים, שאישה צריכה להסב. בעולם אשכנזי, אז זה תלוי, כן? אם אנחנו פוגשות את ה... אני רואה לפעמים מנשים מעל גיל 71, הן אמרות לי שהמנהג אצלן היה לרוב שנשים לא מסיבות, אבל הצעירות יותר ויותר, אני רואה מהתלמידות שמציינות שאצלן כל הנשים מסיבות, זה קשור גם בשינויים במעמד האישה, וגם אולי בלחזור ולספוג חזרה את המנהג שהחל במקור בענף האשכנזי, לספוג אותו חזרה בעצם מהציבור הספרדי. כך או כך, אם אתן נוהגות להסב או לא נוהגות להסב, כל בית לפי המנהג שלו, שנזכה לך כשר ושמח. היו ברוך.